בחרנו צבע, צבענו אותו על הקיר, ואז הגענו הביתה, ופתאום שחור לנו בעיניים. הצבע לא נראה טוב, זה קורה מלא פעמים. למה? כי כשאנחנו בוחרים משהו בחנות, עם התאורה של החנות, זה נראה אחרת לגמרי. או כשאני בוחר מתוך דוגמית בחתיכת נייר, זה נראה אחרת לגמרי. מה הדבר הנכון בצורה מקצועית לעשות? להגיע אל הפרויקט שלנו, עם התאורה שלנו, עם כיווני האוויר שלנו ואור השמש שלנו בבית הזה. זה קצת כמו לבחור כיסא באתר אינטרנט. לא ישבתי על הכיסא, איך אני יודע אם הוא מתאים לי. אז כשאני רוצה לבחור את הצבע הנכון, לוקחים את שלושת האופציות שחשבנו עליהם, קונים פחית קטנה ומבקשים מהצבעי שלכם לצבוע על הקיר דוגמה. תראו פה 930, 933, 931. אלה הגוונים שהתלבטנו ביניהם, ולא ידענו איזה מהם יותר מתאים לנו. צבענו אותם על הקיר, ואחרי שראינו מה מתאים, ביחד עם הריצוף שלנו, ביחד עם הכיורים, ביחד עם החומרים שמתאימים במקום, יכולנו לדעת מה הצבע שבאמת מתאים למקום הזה. וזה מה שאני אמליץ לכם, תמיד קחו את הצבע, קחו את המרצפת, קחו את החומר שאתם רוצים, תביאו אותו לאתר, שימו אותו בבית, ביחד עם החומרים האחרים, שזה הכל יתאים ביחד בהרמוניה אמיתית.